החלטתי לייבש את הביצה. לא ביצה, זאת שלולית. נראה מה אלי ירצה לעשות עם זה. יהיה לו פה שטח. תקלה רגע, נפתח כאן. תפקי על הצד. תגיד, אלי יודע מכל הסיפור? השבת הוא ידע. אתמול הוא התקשר ואמר שהוא בא עם חברה שלו. דווקא אותה אני זוכרת. תל אביבית אנטיפטית שלא אמרה לי שלום בפעם האחרונה שנפגשנו. מה אתה עושה? בואי נלך ברגל. ברגל? אמא עברה לגור במטבח, מתנהגת כאילו אלי עומד להגיע משבי האויב. יעלי, אולי תחליפי בגדים? הם תכף מגיעים. מה פתאום להחליף בגדים? אפשר לחשוב שראש הממשלה מגיע. בכלל, אמא, במתי אורחים שולחן כל כך מוקדם? שבת נכנסת מוקדם. כל ההתרגשות הזאת סביבו נראית לי מוגזמת. מה קורה עם אלי? עוד לא הגיע? עוד שבת. תחליפי בגדים, תעזרי קצת לאבא, איפה אלי? תסדרי לו את החדר, עוד מעט שבת, איפה אלי? ובחירת זו חצאית זו? אלי, מה אתם עושים פה? מה הולך להיות הסיפור שלנו הפעם? אנחנו נתקענו עם האוטו בחוץ, אז נכנסנו פה שנייה ל... כן, בטח. לא אומרים שלום? שלום. וברכה. געגעתי אליך. גם אני. את יודעת שלא סיפרתי להם עדיין. למה לדחוק באמת? די, אני לא הייתי בבית כבר כמה חודשים, ואין לי כוח לוויכוחים האלה. השבת הוא מספר להם, נכון? נכון, אלי? השבת אני מספר, השבת. כן, ממש. 50 שקל, שאם היינו כאן רק שנינו, העניינים היו מתפתחים קצת אחרת. טוב, בואו, אני אסיע אתכם. לא, זה בסדר, אנחנו נסתדר. אין לי כוח להטפות המוסר שלך. אתה בטוח? כן. שלום. וברכה. מעניין מה אבא היה חושב על החקלאי הצדיק והרקדנית, אם הוא היה פוגש אותם שם. הזמנתי את השתילים, הם צריכים להגיע. כשהיא חושבת על הכל, בעלה יהיה מבסוט ממנה. והאוסקר הולך לאלי רוזן, על משחקו המופלא והבן המושלם שב הביתה. לצידו מהלכת שחקנית המשנה רינת נוף. קהל הבית השתכנע והחליט לשתף פעולה. שתו משהו קר. שומע אבא, צריך להעביר את השתילים לצל ולהרטיב אותם, אז יותר מוכר ניסע לשם. זה בסדר. אלי ואני נעשה את זה ביחד, אה, גבר? אני חושב ש... שעדיף ש... יעל תעשה את זה. למה לא, אלי? תעזור קצת לאבא, מה יש? יעלי, בואי שבי איתנו קצת. אני אחזור אחר כך. לאן? תכף שבת.